יש רק שתי דרכים לחיות פה. או בשלום, או במצב שלעולם תוכל חיים. יותר קשה לאדם מאשר להגיד מהו. While I don't believe that my government has taken a clear position. הפעם אין אנו עוסקים בהסכם הפסקת אש, אנו עוסקים בשינוי מציאות. אתם רואים, אני מצב רוח טוב, מה אתם רוצים? סוף עצום, הרגשה כבדה. אני חושב שמדינת ישראל אולי איבדה את ראש הממשלה, שהיה לו סיכוי טוב יותר מכל אחד אחר לקדם את השלום ולמנוע את המלחמה.